והנה אתה מגלה לפני פרק זמן שממש מתחת לאף שלכם פועלת משטרת צניעות בתוך הקמפוס, משטרת צניעות איסלאמיסטית. נכון. אתה מתאר משהו, מצב שכשגילינו אותו נחרדנו ערבים ויהודים ביחד, שהיה תא קטן של איסלאמיסטים שצילמו בדואיות סטודנטיות, שלחו את התמונות חזרה לחמולות שלהם אם הם לא היו מספיק צניעות. עכשיו, איך גילינו את זה? כי הם התעוננו. עכשיו, זה מצב מורכב ביותר מבחינת חברתית, כי הם לא יכולים להתעונן בפומבי. אנחנו חיים במשהו מאוד מאוד מורכב, אבל טיפלנו בזה. אנחנו לא טיפלנו בזה בצורות שאנחנו מטפלים בדברים אחרים, טיפלנו בזה בצורה מאוד מאוד, כשהבאנו אנשי בדואים, גברים מאוד מכובדים. מה שקרה בעצם זה שמסתובבות סטודנטיות בקמפוס, נקרא לזה, יכול להיות זה ג'ינס, זה יכול להיות לבוש אחר, זה יכול להיות ללא כיסוי שיער. בדיוק כמו שיש במאה שערים, משמרות צניעות, שאם יש חרדי או חרדית שמתנהגים לא נכון או מאיימים עליהם, אין לנו אותו דבר עם הבדואים. כן, פה לכוונת נשים בדואיות צעירות. גם גברים. גם גברים. מצלמים אותם, נכון? או דברים דומים. ומה עושים? שולחים למי? להורים או מאיימים, לא שולחים. מאיימים לשלוח להורים אם לא ישנו את הנהגות. ואתה האיסלאמיסטי הזה מופעל על ידי סטודנטים בבן גוריון. כן, אבל זה המיעוט בין המיעוט. אתה זה היו שלושה אנשים. שלושה אנשים שאימו, ואנחנו טיפלנו בזה, מצאנו את הדרכים לטפל בזה, איימנו עליהם, הם נבהלו